מהמושבים הקודמים קיבלנו הרבה מאוד ידע תיאורטי ומחקרי על מאגרים, מאגרות, סחר בבני אדם, דפוסים חדשים של הסחר. שמענו על הקשר בין מעמד וזכויות, על הקשיים שהמדינה מעמידה בקבלת זכויות, על הניסיונות להכיל את חוק שעות העבודה על מאגרות הסיעוד. שמענו את ההנחות הפופולריות לגבי מאגרים ואיך ההגירה מתויגת כנזק חברתי. את ההצעות להחליף נוהלים בחקיקה והצעות נגדיות להשאיר את הנוהלים ורק קצת לשנותם, על האלימות ההגירתית ועוד ועוד. במושב שלנו אנחנו נדבר על שיקום וסיוע לנשים מאגרות בהליך הפלילי והאזרחי. לא נדלג על הקשיים הרבים העומדים בפני אנשים בהתמודדות שלהן מול המערכת במדינה. נדבר על ההגנה, הסיוע, הטיפול והשיקום הניתנים במקלט לנפגעות סחר במעגן, לנשים שסחרו בהם לצרכי מין ועבדות, על סיוע לתושבות חברתית לנשים הנפגעות מחוק האזרחות וניתוק הקשר בין המעמד האזרחי וזכויות חברתיות. אבל לפני כל זאת אני רוצה להציג את חברות וחבר הפאנל המופלא הזה וכמובן את עצמי. שמי עדה פליאל טרוסמן ואני עובדת סוציאלית מומחית בתחום נשים, ו-35 שנים עבדתי והצגתי את משרד הרווחה בכל הקשור בהגנה, בסיוע ובטיפול ובשיקום לנערות וצעירות במצוקה, לנשים מוכות, לנפגעות תקיפה מינית ולנשים שנסחרו לזנות. הובלתי את הקמת המקלטים לנשים מוכות מטעם משרד הרווחה לפני כ-20 שנה. הובלתי את ההקמה והפיקוח על המקלט הראשון לנפגעות סחר לזנות את מעגן לפני כ-8 שנים. ואת התכנון וההקמה של מרכזי הטיפול האזוריים הרב תחומיים לטיפול בנפגעות תקיפה מינית לפני כ-3-4 שנים. אני מדגישה את שלושת האחרונים כי בהם אני הכי גאה. לפני שנה וקצת מיתקתי את עצמי מחדש, הפסקתי להיות נציגת משרד הרווחה, עברתי ל-NGO, ואני מייצגת היום את עמותת אישה לאישה, המרכז הפמיניסטי המכובד בחיפה, שהיה קרוב לליבי מאז ומתמיד, וגיבה את עבודתי במשרד הרווחה כל השנים. ועם חנה ספרן ממש הקמנו את המקלט הראשון למקלט החירום הראשון בארץ. אני חברה בוועדת ההיגוי בפרויקט הנאבק בזנות ובסחר בנשים, ואני גם הולכת לסדנה להרזיה שפויה באישה לאישה. חברי הפאנל על פי סדר הופעתם הם הגברת ריטה חייקין, שמנהלת את הפרויקט למאבק בזנות ובסחר בנשים בארגון אישה לאישה, והיא מבין החלוצות בנושא. היא פיתחה את הסיוע, הייעוץ והשיקום הפרטני לנשים הנסחרות, והיא מייעצת ומפיצה ידע לגורמים טיפוליים. היא פועלת ופעמים רבות גם מצליחה לשנות מדיניות שקשורה להגנה, טיפול משטרתי וחקיקתי לנשים נפגעות סחר לזנות. בשל דברים אלה היא עטורת פרסים. תואר כבוד מהארגון הבינלאומי Vital Voices, איתור הנשיא במאבק לסחר בבני אדם ועוד. הגברת חייקין תרצה לנו על ליווי נשים מאגרות בהליך הפלילי והאזרחי וההתמודדות מול המערכת הממסדית. עוד לא. אני מציגה את כל חברי הפאנל קודם. הגברת ויקה גולצמן, שתדבר במקום דוקטור אורנה כהן, היא מנהלת המקלטים לטיפול בקורבנות סחר, מעגן המקלט לנשים, ואטלס, המרכז לטיפול בקורבנות סחר, עבדות ועבודת כפייה, גברים. גברת גולצמן היא בעלת תואר שני בהתנהגות ארגונית. היא ריכזה והדריכה מהגרים בפרויקטים שונים, בעיקר בני נוער יהודי ברחבי רוסיה, ואף ניהלה את פרויקט ויסקונסין בנתניה. זה לא שהיא לא הצליחה, זה הפרויקט. היא גם המנהלת השנייה המוצלחת של המקלטים, החליפה את הגברת רינה דודוביץ', וגברת גולצמן תיתן לנו סקירה על פעילויות המקלט מאז הקמתו ב-2004, הסיוע ניתן במקלט ודרכי הטיפול והשיקום. התמורות שחלו במהלך השנים בדפוסי אוכלוסיית הנשים, אתם תשמעו על כל הסוגים של המאגרות שדיברנו עליהם בפאנלים הקודמים, והיא תדבר כמובן על הקשיים העומדים בפני המקלטים כיום. מרן כהן, ששימש כמנכ״ל רופאים לזכויות אדם בין 2006 ל-2010, ניהל את מחלקת המאגרים וחזרי המעמד ברופאים למען זכויות אדם, ועסק בסוגיות של זכויות חברתיות, ובעיקר הזכות לבריאות לחסרי מעמד אזרחי.
לחשו לי שמלבד היותו של מר, הוא לא כתב, הוא לא רצה לכתוב על עצמו כלום, אבל לחשו לי שמלבד היותו פעיל רציני ברופאים לזכויות אדם, הוא גם מאוד יצירתי בחשיבתו ודרכי עבודתו. מר כהן ידבר על תושבות חברתית לנפגעות חוק האזרחות, וניתוק הקשר בין מעמד אזרחי לזכויות חברתיות, שזה איזה קונספט חדש שאתה מדבר עליו, נכון? תודה, כן, קצת חדש, רק תיקון, אני לא שימשתי כמנכ״ל רופאים לזכויות, אני מנכ״ל רופאים לזכויות. אז למה כתבת בין 2006 ל-2010? בין 2006 ו-2010 הייתי מנהל מחלקת מהגרים. אני, תיקון גדול. מנכ״ל רופאים לזכויות אדם, מרן כהן. עכשיו שמין. עכשיו, במסגרת הפרויקט, מאז 2002, אנחנו התחלנו לעבוד עם נשים. בהתחלה היו קורבנות הסחר, נשים זרות, נשים בעצם שהגיעו לכאן, נסחרו לזנות, והיינו צריכות לטפל בחזרה שלהן לארץ המוצא. עם הזמן אנחנו התחלנו לטפל גם בנשים שהן חלק ממדינת ישראל, שהן גם אזרחיות של מדינת ישראל, ובין השאר הקבוצה שאליה עכשיו אני אתייחס, הן נשים שגם התחיל לפנות אלינו עם נשים ללא מעמד, ואנחנו כבר דיברנו רבות על זה בפאנלים הקודמים. אני אתייחס לשטח, לעבודת שטח, למה שאנחנו עושות. במסגרת הפרויקט אנחנו מלוות נשים למוסדות שונים, הן בהליך ליווי פלילי, הן בהליך ליווי אזרחי. וגם בין השאר אנחנו גם בוחנות את כל סיפור וסיפור לגופו, ובודקות האם באמת אפשר לעזור לה כאן, במדינה הזו. ואני דווקא אדבר היום לא רק על סיוע במדינת ישראל, אלא גם אתייחס לחזרה שלה, בחזרה ולהסתגל ולהתכונן ולהתחיל, להכין את עצמה שהיא חוזרת בחזרה לארץ המוצא. שגם לזה אני חושבת צריך לתת מקום ולהתייחס ולדבר על כך. כשמגיע אליהם מקרה, דבר ראשון שאני צריכה לבחון ולראות, האם בכלל לאישה יש פוטנציאל, ואם יש לה כוחות לחזור למדינת המוצא. ומה בעצם, על מה היא מוותרת כאן, ומה יש שם. עכשיו, התייחסו לכאן שבודקים את הזיקה, ואם יש לה משפחה במדינת המוצא למשל, ואם יש לה ילדים במדינת המוצא. מבחינתי, אני תמיד גם מסתכלת עוד לטווח, ארוך יותר. אם אותם הילדים לא יהיו לקוחות פוטנציאליים שלי בעוד 10 שנים, אני כמובן לא רוצה לעבוד בעבודה הזו עוד 10 שנים, אבל עדיין, אני כבר יודעת שאותה נערה שלומדת, שאימא שלה מרוויחה כסף, דרך כך שהיא נמצאת בחול, אותה נערה לומדת טוב מאוד, שהרווח טוב תמצא גם בחול ולא בבית שלה. זאת אומרת, זה בעצם, אלו הערכים שהיא מקבלת, לא ערכים, אלא דפוסי התנהגות. ולכן, לפעמים, כשאישה אומרת לי, יש לי כאן ילדה קטנה, בת 3, אבל יש לי כאן שם 3 בנות, 1 בת 8 והשנייה בת 10, ואני יודעת שהן בגיל התבגרות עוד מעט, והן יהיו בלי אימא, אני גם יודעת מה יקרה ומה קורה, ובעצם, על מה היא צריכה, על מה היא מוותרת. היא מוותרת על הבנות שלה כדי לקבל כאן אזרחות, וזה מה שצריך להסביר לה. היא צריכה לקבל את השיקולים שלה. אנחנו לא נחליט בשבילה, אבל היא צריכה גם לדעת שבעצם היא לא תראה את הבנות שלה כנראה בעוד 10 שנים הקרובות. אני מדברת על 10 שנים לא סתם, כי אני באמת יודעת זה מה שקורה בשטח. יכולים לדבר שנה, שנתיים, אין דבר כזה. זה יכול לקחת 10 ו-7 שנים. אם משרד הפנים לא האמין לה שבעצם כאן חיה מתוקף הזיקה לארץ, וכי היא חיה ביחסים של בני הזוג מוצלחים ונורמטיביים, הם לא האמינו לה ובדרך כלל לא מאמינים, במיוחד הם מכירים את למשל את היסטוריה מעבר, ובדרך כלל אצלנו תמיד, כל אנשים הם תמיד עבר מאוד מאוד עשיר, אם אני מדברת בציניות, אני מצטערת, אבל הוא עשיר בכך שהיא הייתה בזנות, ולמשרד הפנים לא תמיד מכירים נושא שהיא קורבן סחר, אז הגיע לכאן מסמכים מזויפים, אז כנראה הגיע את זה מרצונה, ויש פסיקות בכך, ולכן, אז כנראה היא מצאה את הבן זוג רק כדי לחיות כאן, ולא פעם אני שמעתי מנציגות משרד הפנים גם אומרות את זה, ולכן, תמיד השאלה, מה טוב לה יותר? מה, אם כאן או שם? ומה זה החזרה בתוכה? עכשיו, תמיד גם הפוטנציאל, אנחנו גם מסתכלות ואני בוחנת תמיד דברים הכי קטנים שאני לא בטוחה אחרים בודקים.
למשל, אפילו מסמכים, מסמכי זיהוי, כמו דרכון. לא כל מדינה מנפיקה, מדינה זרה מנפיקה דרכון במדינת ישראל. ברגע שלאישה אין דרכון, אז אין על מה לדבר. אין לה חיים. היא לא תוכל לחיות כאן ולא תוכל להמשיך לחיות כאן. הכל יהיה תלוי תמיד בדרכון שלה. דרכון, אני תמיד מתייחס לדרכון בהשוואה לחמצן, או כמו בשביל בן אדם, רוב האנשים כאן, טלפון היד הוא החמצן, אז דרכון בשביל האישה זה גם חמצן שלה, בשביל אישה של ללא מעמד זה החמצן שלה. אם היא אומרת שאיבדה את הדרכון והיא נניח מאוקראינה, היא יכולה להתארגן ולהתחיל להכין את החזרה הביתה. זה סיפור מאוד עצוב בדרך כלל. לכן, לפי הסטטיסטיקה גם, שוב, אנחנו גם, אם פונה אל האישה, שאני רואה שהכוח הישרדות שלה הוא מאוד נמוך, שבעצם אנחנו נשלח אותה למוות מאחר ואין לה שם משפחה, כמו אולגה תיארה כאן, היא תיארה סיפור מאוד עצוב, ואני זו שגיליתי את כל הסיפור הזה, ואני זו שהייתי צריכה להתמודד ולספר לה. בהתחלה אני מתקשרת לעיר הקטנה הזאת ומספרים לי שאימא שלה נפטרה, ואני מתקשרת והמשפחה מוכרת, והתברר שבאמת אולגה מגיעה. זאת אומרת שאם המשפחה הזו הייתה חיה כאן, אז אולגה כבר מזמן הייתה נרקחת על ידי גורמים סוציאליים מאותה משפחה. ואחר כך הם סיפרו לי שאחותה גם נפטרה, וגם אין בית, כי כבר מזמן הבית הוא עבר לרשות המדינה. זאת אומרת, ולאולגה יש בת היחידה הקטנה הזאת. ברור לנו שאין מצב להחזיר אותה בחזרה לרוסיה, זה לא יכול לעמוד כרגע על הפרק, במיוחד שאנחנו יודעים את כל הנסיבות העצובות. ולמזלה של אולגה, היא קיבלה את הדרכון כאן, ואני מאמינה שמוקדם ומאוחר עורכי דין ימצאו את הפשרה. עכשיו, מצב נוסף שאני כן בוחנת זה פוטנציאל של האישה חזרה הביתה. וכאן אנחנו גם צריכות לראות האם היא תתמודד עם כל הקשיים. ולא, מדינת ישראל היא מדינת הרווחה יחסית למדינות שהיא חוזרת, ואנחנו גם צריכות לקחת את זה בחשבון. סביר להניח, היא תצטרך להיות תלויה בהתחלה בארגונים מקומיים שהם לא כל כך דומים לארגונים שנמצאים כאן בישראל ופעילים בישראל. והגישות הן גם שונות, וגם גישה הפמיניסטית היא בכלל לא נמצאת שם ולא קיימת כמעט, והגישות הן שונות לחלוטין, מאוד פרקטיות, הן מאוד, גם, מאוד מקומיות בהתאם לאותה מדינה. וגם זה אנחנו צריכות לבחון ולראות. עכשיו אני אתייחס לאיך אנחנו בעצם משנות. זאת אומרת שאני לא ארוץ מיד עם האישה לחשוב איך אנחנו מתחילות. רק שנייה, אני צריכה איכשהו להתארגן, זה מפריע לי. אני לא ארוץ מיד לחשוב שצריך לתת לה, להשאיר אותה כאן בישראל, אלא אנחנו נבחן ביחד איתה מה בעצם סיכוי, מה יהיה, מה עתידה, כי ההמתנה לתשובות היא ארוכה מאוד וצריך להיות מוכנות לכך. עכשיו, אנשים לפעמים הם גם לא מאמינות למי שכן צריך להאמין, וזה לא לפעמים, זה בדרך כלל, זה מאוד תמוע בתוכן, והן מאמינות למי שלא צריך להאמין. הן גם מיד חושבות שכל האורחי דין בעולם הזה יכולים להציל את המצב שלהן, ומאמינות בכך, ומשלמות הון מטורף של כסף, ואז אנחנו תמיד מוצאות אותן במצב שהיא לא נמצאת ללא תשלום, עם תביעות מאורחי דין שגם הם לא שלמו להן מספיק, והיו מקרים כאלה מאוד עצובים, ואורחי דין בוודאות ידעו שהאישה נמצאת בזנות, ובהודעות ידע שהיא נמצאת בזנות והיא משלמת לו כסף מהזנות על המעמד שלה, והוא עדיין לקח את הכסף וטבע אותה על זה שהיא לא שלמה לו, וזכה בבית המשפט, כי היא לא סיפרה לבית המשפט שהיא בזנות. אני גם לא יודעת מה היה בדיוק, אם הוא היה מספר או לא מספר, מה היה הצדק המשפטי בבית המשפט. ולכן, ואז אנחנו בדרך כלל גם מסבירות שהמתנה היא ארוכה מאוד, זה גם מאוד, הליך מאוד יקר, וגם צריך לבדוק, לא כל עורך דין, אם היא כל כך רצה לעורך דין פרטי, לא כל עורך דין ייקח ויכול לקחת ולטפל בזה. הם צריכים להיות מומחים בתחום של משרד הפנים. הם צריכים לדעת כל פסיקה ופסיקה מתחדשת. הם לא יכולים להשתמש בפסיקות ישנות. הם צריכים, ואת צריכה להבין את זה. וזה לא תמיד כך, ולא תמיד קורה, הם תמיד מקשיבות מפה לאוזן, ואז קורים דברים מאוד עצובים. עכשיו,
מה שאנחנו זיהינו, הקשיים הגדולים ביותר שלנו בהתמודדות, זה כמובן, וזה בדיוק מה שאולגה גם תיארה את זה יפה מאוד, אימהות לילדים ישראלים. עכשיו, אני עוד לא לקחת את הפן של נשים פלסטיניות, אני ככה בדיעבד מקדימה את עצמי. נשים פלסטיניות זה בכלל סיפור אחר לחלוטין, זה עוד, הוא עוד יותר קשה, כי אם למשל בביטוח לאומי, אם שמתם לב, הגברת אולגה, היא קיבלה את הקצבת ילדים, באותו, במקביל, שירין שלחה את המטופלת שלה באותו מצב דומה, רק מה, האישה הייתה פלסטיניות, לא קיבלה, לא מגיע לה. זה היה מאוד, זה באמת היה מאוד מעניין, ואמרתי שירין, אני אקחי את התקדים, תמשיך יאללה לטפל בזה. לגבי נשים לאימהות לילדים ישראלים, הן באמת נמצאות במצוקה מאוד קשה, הן זקוקות לביטוח בריאות והן צריכות לשלם, אם הן רוצות לקבל ביטוח בריאות, הן צריכות לשלם עבורו, וזה, וגם שוב, מתוך אי ידיעה איפה זה זול יותר, הן גם משום מה משלמות הון עתק, אם יש להן כסף, והן גם מתמודדות יום-יום עם הרווחה, ורווחה אני גם לפעמים רואה כמה שקשה להם גם להתמודד עם זה, כי הם לא יודעים איך לפעמים לזהות את האישה ואיך לתת לה את המספר הזמני הזה, לא תמיד מודעים או לא תמיד גם יכולים להיאבק על הזכויות שלהן, זה מאוד קשה להן, אני יודעת את זה, ואני גם רואה שבכל רווחה המדיניות משלהם, יש רווחות שבאמת נותנות המון עזרה, ובלי קשר האם אישה היא אזרחית או לא אזרחית, פשוט נותנים לה עזרה. לשכות רווחה, בקצרין למשל, השקיעו המון באישה אחד, המון. וזו באמת דוגמה מצוינת, בזמן שברווחות אחרות, בלשכות רווחה, אני רואה שכמעט ולא עושים כלום, וגם מוכנים, יותר קל לקחת את הילד ונגמר הסיפור. עכשיו, זה גם מאוד עצוב, כאשר מזמינים לוועדות רווחה ולוועדות החלטה, ולפעמים אני גם רואה את המקרים מקרוב, איך בעצם ההידרדרות מתחילה. אנחנו מטריות ומטריות ומבקשות עזרה, כאשר המצב הוא טוב, כאשר אנחנו עוד אומרות, הרווחה יכולה להגיע לדירה שלה ולראות שהמצב הוא טוב, רק תבואו, תעזרו לה. היא צריכה איזשהו שוטת יד, והן לא מגיעות, וגם יש המון, יש להם הטווח הזמנים, הוא רחב מדי, ואני גם אמרתי לעצמי כמה אפשר לכתוב תלונות, אני לא יכולה לכתוב כל הזמן תלונות, והן לא מגיעות, ואז פתאום יש ועדת החלטה, וועדת החלטה כבר מתחילים לקבל החלטות מאוד קיצוניות, ואז אני מרגישה שאם לא אנחנו שם, אז, ואם לא מרגישים שיש איזושהי ככה, אנחנו מסתכלים ובודקים, אז גם יש החלטות מאוד קיצוניות וקלות מדי, וזה חבל. לגבי ביטוח לאומי וקצבת... אוהו, וואו. טוב, אז לגבי כך, אני אתייחס לביטוח לאומי, זה נושא מאוד חשוב ואני מאוד חשוב לציין. ביטוח לאומי הוא פן בפני עצמו. הפסיקה החדשה מ-2009, ואנחנו מכירים את הפסיקה, לפחות אנשי ציפול שנמצאים כאן, מגיע לאישה שאפילו היא אפוטרופוסית הטבעית, אבל היא לא מעמד, מגיע לה לקבל מזונות במידה ויש לה פסיקה, וגם קצבת ילדים. עכשיו אנחנו הצלחנו בשביל אנשים לקבל רטרואקטיבית את כל המזונות ואת כל הקצבת ילדים, בהתאם לנועל תשלום של ביטוח לאומי. יש לנו אישה ללא מעמד, ואז אנחנו גם חשבנו איך אנחנו משחררות את עצמנו ונתנות לה עצמאות. בשבילנו המטרה האחרונה זה לא לטפל כל החיים באישה ולתת לה אפשרויות ולהראות שרק הנה אישה לאישה יש כאן, אז תקחי את זה ואת יכולה להיות איתנו כל החיים. זה לא מקובל עליי לפחות וגם עלינו. אנחנו לא יכולות לגדל אותן ולתת להם כל הזמן את העזרה בלי לתת להם כלים להישרדות. השאיפה שלה זה לתת לה עצמאות. ובביטוח לאומי היום אישה ללא מעמד וללא דרכון, הצלחנו לקבל דרך סיוע משפטי, הודות לסיוע משפטי, לאחר שנה של הליך, היא קיבלה אפשרות דרך קרן חסויים כי לקבל את כל הכסף מביטוח לאומי. עכשיו, יש דקויות קטנות, ואלה שאנשי טיפול ונשות המקלט שנמצאות כאן, תבואו אליי, אני אשמח להסביר. כמובן, מדיניות של ביטוח לאומי בכל עיר ועיר היא שונה. אבל אני עדיין רואה שאנחנו מצליחות. כל הנשים שלנו ללא מעמד מקבלות קצבת ילדים, שזה בהתאם לפסיקה. רק צריך לגשת לביטוח לאומי עם ליווי. אנחנו לא מאמינות שאישה תוכל להשיג לבד, בזה אני מסתערת על כל... אנחנו לא רוצות להיות פטרנוליסטיות, אבל יחד עם זאת אנחנו מבינות שיש מוסדות איפה שצריך ללוות את האישה, ולתת לה מודל לחיקוי וגם כוחות איך בעצם להתמודד ואיך לבקש ולעמוד על הזכויות שלה.
בהתחלה הן מוכנות להכניס את עצמן מתחת לשולחן, אבל עם הזמן הן גם מבינות שזה בסדר וזה מגיע להן, ותמיד במסגרת הפרויקט יש לנו מתנדבות שקיבלו הכשרה מיוחדת, ומגיעות לביטוח לאומי, ממלאות את הטופס מיוחד, והאישה מקבלת כל מה שצריך, וכל מה שמגיע לה, בדרך כלל זה מה שקרה לפחות בלשכות חיפה וחדרה, וזה, אני רוצה להאמין שזה גם יקרה בתל אביב ובכל הלשכות איפה שאנחנו נגיע. לפחות ברגע שאנחנו באות ואני רואה שיש איזשהו ביטחון, אז גם לאנשי ביטוח לאומי לא כך יש מה להגיד. זה הנוהל, זה החוק וזה מה שהפסיקה, והם לא יכולים לקבוע את הפסיקה החדשה, מאחר ויש לנו כבר פסיקה מנחה. אני חוששת שההמלצות שלנו, וזו דקה האחרונה שאני מדבר לסיכום, לסיכום ההמלצות שאני הייתי ממליצה מאוד לכל ארגון וארגון לעשות, זה הקמת קרן חירום במסגרת המרכז הטיפולי או כל מרכז או כל גוף או כל ארגון, וגם כמובן אני מאמינה שהממסד גם חייב להעתיק את זה. לא מדובר על קופה קטנה איפה שיש פרוטות וצריך לתת לאישה, ולא מדובר על הוצאות של 3 חודשים איפה שזה בירוקרטיה ובעצם אין רלוונטיות לנושא כאשר היא תקבל את הכסף רק בעוד 3 חודשים. קרן חירום זה איפה שמנהלים את הקרן ומוצאים את הכסף בשביל דברים אפקטיביים עכשיו, שיפתרו את הבעיה כאן ועכשיו, כל עוד אפשר לפתור את זה. וזו המלצה שלנו החמה, כי מה שאנחנו פעלנו במשך שנתיים, אני רואה כמה שזה עזר לנו, זה מציל אותנו פשוט. מציל בהמון, זה מציל לא אותנו, זה מציל אותן. זה מציל את החיים שלהן לפחות. לפעמים אני גם רואה ש-200 שקל, המסמך שבעצם ב-200 שקל היא צריכה לקבל, זה חמצן לדרכון שלה. זה בעצם משנה את כל החיים שלה, וזה סך הכל עלה 200 שקל, מה שלא היה לה. והמלצה הבאה שלי זה גם כמובן פיתוח. אני לא התייחסתי כאן וצערי אין זמן, כל מה שקשור לתרבויות שונות, לאי-הבנות, וכל הזמן יש לי כבר דוגמאות חדשות מהשטח. הדוגמאות מאוד קשות, כאשר אני לא מבינה איך לא מזהים את הסימני תרבות ומוכנים מיד ועכשיו לקחת את הילדים, כי יש כאן ניתוק רגשי בלי להבין מה קרה תכלס בקיץ, למשל כאשר אמא שלחה את הילדה שלה לסבתא, או למטפלת, אז זה לא בסדר שהיא שלחה למטפלת לכל הקיץ. אבל אם אותה אימא מדניה או מסביון הייתה שולחת את הילד שלה לסנסקול לאנגליה, כן, זה בסדר, זה לא היה שום ניתוק רגשי, שום דבר, הכל בסדר. אלה הדוגמאות שבעצם אני כל פעם רואה, וגם אני לפעמים לא מזהה את הדוגמה, גם אני לפעמים ככה הסימון לא נופל, ואז אני אומרת לעצמי, בואי נה, על מה דיברנו כאן, עובדת סוציאלית, על מה היא מדברת, איזה מטפלת ואיזה ניתוק הקשר. ולכן הפן התרבותי הוא מאוד חשוב, הוא מאוד גם צריך לפתח את זה יותר ויותר, כי אני מרגישה שגם במשטרה וגם ברווחה, השיפוטיות מודעת כזאת, היא תמיד הולכת לפי הנורמה של מדינת ישראל, לפי המשפחות הנורמטיבית של מדינת ישראל, ואין משהו אחר, ולא קיים, וזה מאוד חבל. לסיכום, אני עדיין רוצה לציין שיש שינויים, ואני מאוד מאמינה בפסיקות, ואני עדיין תמימה להאמין שרק בית המשפט יכול היום לשנות משהו, ולכן כל פעם כשיש לנו איזשהו מצב שהוא בעייתי, אני תמיד לא מפחדת, אני תמיד כותבת תחנה מכתב משפטי, זאת אומרת מכתב, ואז אני יודעת שעם התשובה שלהם אנחנו כבר נלך לסיוע משפטי, כן, לסיוע משפטי, ומשם אנחנו נקבל סיוע. לא, אני לא מדברת על מעמד, אני מדברת על כל השאר. כי בזה אני מאמינה שאנחנו נוכל לשנות את השטח במידה ולא יודעים איך לדבר איתנו בצורה ראשונה, אנחנו נדבר בצורה אחרת, אין בעיה. אבל אלו הדרכי מאבק שלנו ואני מאוד מאמינה בזה. תודה רבה. שלום, צהריים טובים. תודה למארגנות, לאסנת, למוקד סיוע לעובדים זרים, לתוכנית אישה לאישה, תוכנית ללימודי מגדר גם, נכון? תודה רבה. אז כמו שהוצגתי, אני אנסה לדבר בקצרה על נפגעות חוק האזרחות, שזו קבוצה מאוד מובחנת בתוך עולם חסרות המעמד בישראל, שהרבה פעמים היא לא מדוברת. בכלל כשאנחנו מדברים על פלסטינים, אז אנחנו הרבה פעמים לא נוטים לחשוב על פלסטינים כחסרי מעמד, אבל בישראל יש בהחלט לא מעט חסרי מעמד פלסטינים.
חלקם למשל למשתפי פעולה שהמדינה לא הכירה בהם, אבל הם עדיין בישראל, אחרים הם פלסטינים מאוימים, זאת אומרת כאלה שיש חשד שהם שיתפו פעולה ויש סכנה לחייהם בגדה המערבית, או בעזה הם נמלטים לישראל אבל כאן לא מוכרים ככאלו. וקבוצה נוספת חדשה יחסית, זאת אומרת מעשר השנים האחרונות, ולמען האמת גם מאוד מאוד ייחודית בעולם, היא הקבוצה של נפגעי ונפגעות חוק האזרחות. אז אני אדבר קצת על זה. אני רוצה מראש לומר את השורה התחתונה של הדברים שלי. ראשית, אני מדבר אמנם בפאנל של שיקום וסיוע, ואנחנו מדברים על בריאות ורווחה. הרבה פעמים זה נתפס כאיזשהו עניין הומניטרי. אני רוצה לומר שלא. גם בריאות וגם רווחה וגם שיקום לקורבנות היא לא עניין הומניטרי, היא זכות. יש זכות לבריאות ויש זכות לרווחה ויש זכות לשיקום, וזו זכות אדם שאנחנו צריכים לדרוש אותם עבור חסרי וחסרות המעמד כזכות ולעמוד על זכויותיהן. ומה שאני רוצה, השורה התחתונה בעצם תהיה, היא שאני רוצה להציע מהלך או דרך או נתיב אחר שבו נלך בו, שפחות מדבר על משרד הפנים ועל מעמד אזרחי, למרות שאני חושב שחשוב בסופו של דבר להגיע למעמד אזרחי, אבל אני רוצה להתחיל בעצם בזה שאני חושב ואני מציע שאנחנו נפעל כדי לנתק את הקשר המאוד הדוק שיש בישראל בין מעמד לבין זכויות חברתיות, קרי בריאות, רווחה, חינוך וכולי. בישראל היום הקשר הוא מאוד הדוק, רק מי שתושב, לפחות תושב ארעי, בוודאי אזרח, יש לו גישה לשירותי בריאות ושירותי רווחה וכולי, ומי שהוא חסר מעמד אין לו גישה כזו. וזו תפיסה שאנחנו צריכים לשנות. בפאנלים הקודמים דיברו הרבה מאוד על משרד הפנים, והוא משרד חשוב, אבל גם אם לא היינו מזמינים לפה את אלי ישי והיינו בוחרים כל אחד מהקהל ואומרים לו בוא תגיד מה אתה חושב שאלי ישי היה אומר, אנחנו יודעים מה הוא היה אומר. כנראה שאנחנו בדרך כלל יודעים מה אלי ישי אומר. עם זאת, אנחנו לא תמיד יודעים מה אומר סגן שר הבריאות, ליצמן, למשל. נחשוב רגע, מתי שמענו את ליצמן אומר משהו לחסרי מעמד? הוא לא אמר. שר הרווחה, אני אפילו לא יודע מי זה עכשיו, זה כחלון, כחלון. מה הוא אמר לחסרי מעמד? באיזשהו מקום אנחנו מסירים קצת אחריות מהמשרדים החברתיים, ואנחנו כאילו נאבקים על מעמד, בהנחה שברגע שנשיג מעמד, אז המעמד יקנה גם זכויות חברתיות. שאני רוצה קצת לשנות את הזה ולומר, אולי אפשר להתחיל במשרדים החברתיים באיזשהו אופן. את רוצה לשאול אותי שאלה? כן. או... כן. לא, זה בהיקף ובתנאים אחרים שיש לשרים סמכות לקבוע, אני אדבר על זה. אז אני אעבור קצת נתחיל בחוק האזרחות, אני לא ארחיב עליו הרבה, אבל פחות או יותר משנת 2000 לא פחות או יותר, משנת 2002, בהתחלה כהוראה של שר הפנים, אחר כך כהחלטת ממשלה, ובסוף בחקיקה בשנת 2003, עבר בשמו המלא התיקון לחוק האזרחות והכניסה לישראל, אבל השם הפופולרי זה חוק האזרחות. ואחד הדברים שחוק האזרחות למעשה קובע הוא שפלסטינים תושבי הגדה או עזה שנישאים לתושב או תושבת ישראל, משרד הפנים לא יטפל בבקשותיהם, ולמעשה הם לא יוכלו לעבור הליך שבעבר הם עברו, הליך מדורג שבסופו של דבר של איחוד משפחות, שבסופו של דבר בן או בת הזוג שמגיע מהגדה או מעזה מקבל מעמד, עד כדי מעמד של אזרחות בישראל. ואכן, החל משנת 2002 הטיעונים היו טיעונים ביטחוניים. זה לא חוק, זה הפך להיות, זה הוראת שעה או צו שעה, וזה חודש מדי שנה, לעתים מדי חצי שנה. בני או בנות זוג של פלסטינים, סליחה, של פלסטינים, בני או בנות זוג של תושבי ישראל שמגיעים מהגדה או מעזה, זה בדרך כלל פלסטינים אזרחי ישראל שמתחתנים, צריך לזכור, עם בן או בת העם שלהם שנמצאים בגדה או בעזה, לא יכולים לקבל כאן מעמד. החוק עבר הרבה פעמים בתמיכה זה, והודגר בבית המשפט העליון לא אחת, והפסיקה האחרונה ממש מלפני כחודשיים
שקצת סתמה את הגולל על התקווה שאולי חוק האזרחות יבוטל. יש חוק אזרחות, הוא אושר על ידי בית המשפט, הוא הולך להיות כאן עוד שנים רבות. מה שלא דובר זו ההשפעה, איך חוק האזרחות הזה משפיע בפועל על החיים של האנשים ומה הוא מייצר. אז קצת מתחת לאף של כולנו, מה שקרה בעשר השנים האחרונות היא שהתחלה להיווצר שכבה חדשה של חסרי וחסרות מעמד בישראל, שכבה שלא הכרנו קודם, ומדובר בפלסטינים שנמצאים בישראל, שנשואים ונשואות לבני זוג ישראלים, ונותרים כאן חסרי מעמד. זאת אומרת, יצרנו מעין משפחות כלאיים, שבו יש בן זוג אחד שהוא אזרח או תושב, שהוא בעל מעמד, בן זוג אחר שהוא חסר מעמד. אני רוצה לומר, הנישואים לא מפסיקים, העובדה שאנשים לא מקבלים מעמד לא בהכרח אומר שהם לא מתחתנים, הם ממשיכים להתחתן, הם ממשיכים לגור בישראל. הילדים שנולדים הם ילדים שהם בעלי מעמד, כי אחד מבני הזוג הוא בעל מעמד. אז יש לנו משפחה שאין לה, או דגם של משפחה שאין לו כמעט אח ורע בעולם, אולי קצת יש עניין דומה בלבנון, כי גם בלבנון יש חוק אזרחות במודל מעט אחר, אבל יש לנו בישראל משפחות שבהם יש בן זוג בעל מעמד, בת זוג חסרת מעמד וילדים שהם בעלי מעמד, והמספרים הם לא קטנים. אנחנו מדברים היום, אין מספרים רשמיים, אבל הערכה שלנו, עשינו איזושהי חישוב, גם קיבלנו קצת נתונים ממשרד הפנים על מספרים של זוגות שנישאו בעבר בשנות ה-90 ועד תחילת שנות ה-2000. הערכה היא שיש היום כ-20 עד 25 אלף זוגות נפגעי חוק האזרחות בישראל. 25 אלף זוגות זה אומר 50 אלף בני אדם, ואם נוסיף את הילדים שלהם, וצריך לזכור שגם הילדים נפגעים מחוק האזרחות, כי בוא נתאר לעצמנו כיצד גדל ילד לאימא חסרת מעמד, והילד הוא אזרח. הילד הוא אזרח והוא גדל לאימא חסרת מעמד. איך הוא גדל, מה ההשפעה עליו וכולי, את זה אנחנו לא יודעים. אנחנו כנראה נדע בעוד 10 או 15 שנים, כשהילדים האלה יהיו אזרחים בוגרים ומשכילים ואולי בעלי מודעות וכולי. שאלות בסוף? סליחה, אצבעת. זה 25,000 זוגות? כן. 25,000 חסרי מעמד. לא, זה 25,000 זוגות, שמתוכם אחד הוא חסר מעמד, אבל הנקודה שאני רוצה לומר היא שהעובדה שאחד מהם חסר מעמד, זה נכון, אבל ההשלכה של חוסר המעמד משליכה על כל המשפחה. ולמה אני מתכוון? אם נחשוב רגע על חייה של אישה חסרת מעמד, וזה בדרך כלל אישה שאין לה היתר, והיא עדיין גר בישראל, והילדים שלה הם ישראלים, אז הדברים הכי בסיסיים כמו ללוות את הילד שלך לבית הספר, לא קורה, כי היא לא יכולה לצאת מהבית מחשש שהיא תייצר, ללכת עם הילד לקופת חולים, גם לא, רישיון נהיגה זה חלום רחוק, ללכת אפילו לאספות הורים, או להיכנס עם הילד לקניון, או כל מיני דברים כאלה, זה דברים שאנחנו יודעים שנשים לא מסוגלות לעשות. למה אני מדבר על נשים? ראשית, כי מתוך העבודה שלנו, אנחנו מפעילים מרפאה ביפו לחסרי מעמד, למדנו שלפחות חלק גדול מהפונות הן פונות, זאת אומרת, הן נשים. גם קצת אנחנו מניחים וגם קצת יודעים שהרבה פעמים האישה הולכת לגור במקום מגוריו של הגבר, ולכן אם יש נישואים והאישה היא מהגדה, סביר שהאישה תגיע לישראל. אבל מה שזה מייצר כאן, מעבר לחוסר המעמד, אם נסתכל קצת יותר עמוק, זה באיזשהו מקום גם מנציח את ההיררכיה הזו, שבה האישה נשארת בבית, הגבר הוא הגבר שיוצא לעבוד ומפרנס. הרבה פעמים אני חייב לומר שאני שומע גם או מבין שהמקום הזה הוא מקום נוח לבני הזוג הגברים, כי זה מאפשר להם, זה עוד איזשהו מנוף לשליטה. ובעצם ישראל מייצרת כך, על בסיס חוק האזרחות, שכבה של חסרי מעמד, שאנחנו היום, 10 שנים זה מעט זמן, אבל
אם החוק ימשיך, אז אנחנו נזכה כאן לשכבה מאוד מאוד רחבה של חסרי מעמד. מעבר לחסרות המעמד שאין להן היתר בכלל, יש גם כאלה שיש להן היתר. משרד הפנים מאפשר לכל אישה מעל גיל 25 או לכל גבר מעל גיל 35 להגיש בקשה להיתר שהייה בישראל עם בן או בת הזוג. 5 דקות. אחד זה מעניין לראות את נגיד ההבדלה שישראל, שהמדינה עושה בין מסוכנות של אישה למסוכנות של גבר. יש איזה קו דמיוני שמגיל 25 את מסוכנת פחות, או הסיכוי ש... באמת, זה, אבל נגיד זה נושא לדיון אחר. עם זאת, ישנן נשים בעלות היתר שאחרי שהן עברו איזושהי בדיקה ביטחונית, השב"כ שלל את הסיכון הביטחוני הצפוי מהן, והן מקבלות היתר שהייה בישראל. ההיתר הזה מאפשר להן לשהות כאן, לא לעבוד ולא לעשות שום דבר אחר, לשהות כאן. אבל מה שההיתר הזה עוד עושה, הוא מדגים שחוק האזרחות, שהבסיס שלו היה ביטחוני, הוא לחלוטין פיקטיבי. זאת אומרת, כי אם יש כאן נשים, ואנחנו יודעים שיש, המדינה ענתה בבג"ץ שעודד פלר מייצג אותנו בבית המשפט, יחד עם קיין, ארגון פמיניסטי מחיפה, המדינה ענתה שיש כ-3,300 נשים בעלות היתר שנמצאות בישראל. זאת אומרת, אז אם יש חוק שהמניע שלו הוא ביטחוני, ובכל זאת אנחנו בודקים את הנשים ונותנים להם היתר, אז איפה כאן העניין הביטחוני? זאת אומרת, באיזשהו מקום זה קצת מדגים שהחוק הזה, אנחנו צריכים להכיר בזה שאין בו שום, או כמעט שום, מניע ביטחוני, וזה הרבה יותר דיון דמוגרפי וכו'. מה אני מציע? קצת חקרנו וקצת בדקנו וקצת נמאס לנו מהתשובות של משרד הפנים, וכולנו יודעים שזו עבודה סיזיפית וכו', ובכלל התחושה היא שהמשרדים החברתיים לא כל כך לוקחים אחריות. עם זאת, החוק בישראל מאפשר לנו פרצה קטנה וחשובה. חוק ביטוח בריאות ממלכתי, יש בו סעיף, סעיף 56א1ד, והחוק הזה נותן לשר הבריאות סמכות. ומה הסמכות שלו? אני אקריא: שר הבריאות רשאי לקבוע הסדרים מיוחדים למי שנמצא בישראל ואינו מבוטח לפי חוק זה, בהיקף ובתנאים שהוא יקבע. זאת אומרת, יש לשר הבריאות סמכות, לא לשר הפנים, יש לשר הבריאות סמכות לקבוע תנאים למי שנמצא בישראל, לא לאזרח ישראל, לא לתושב ישראל, למי שנמצא בישראל ואינו מבוטח בחוק ביטוח בריאות ממלכתי. זאת אומרת, לשר הבריאות יש את הסמכות לבוא ולומר, אני מכיל את חוק ביטוח בריאות ממלכתי בהיקף מסוים, בתנאים מסוימים וכולי, על אוכלוסיית חסרות המעמד הזו, נפגעות חוק האזרחות לצורך העניין. שר הרווחה יש לו סמכות דומה. בחוק ביטוח בריאות בחוק ביטוח לאומי יש סעיף דומה שמרשה לשר, לאחר התייעצות ובאישור ועדת העבודה והרווחה, לקבוע זכויות וחובות לפי חוק ביטוח לאומי. אז שר הבריאות ושר הרווחה יש להם סמכויות, הם לא משתמשים בסמכויות האלה, והכדור נשאר איפשהו תמיד בידיים של שר הפנים, ואנחנו כמעט לא שמים לחץ על המשרדים החברתיים. אז החלטנו לפעול שם ובעצם כן להתחיל לשים לחץ, וגם יש לנו עתירה בעניין, ואנחנו גם עובדים בעיקר במשולש ולא רק, יחד עם אנשים, כדי לקדם תושבות חברתית. אנחנו קוראים לזה תושבות חברתית, ומבחינתנו זה מעין מדרגה או שלב נוסף בדרך הארוכה שבין היעדר מעמד מוחלט לבין מעמד אזרחי. אנחנו צריכים להיות כנים עם עצמנו, אני חושב, שבדיון הזה על מעמד אזרחי, לפחות דעתי האישית היא שהוא לא, בוודאי לא יסתיים כל כך מהר, ונדמה לי שלא נצליח לפתור את סוגיות המעמד האזרחי לפני שבאמת נדע גם אנחנו, מה אנחנו חושבים על המעמד של השכנים הפלסטינים שלנו, איך אנחנו מגשרים על הפער בין יהודית ודמוקרטית וכו'. זאת אומרת, יש לנו שם הרבה מאוד עבודה לעשות. ועד שנגיע למקום הזה של מעמד אזרחי ושוויון וזכויות פוליטיות, אני לרגע לא אומר שחסרי מעמד לא צריכים לקבל גם זכויות פוליטיות בסופו של דבר, אי אפשר להדיר קהילה לחלוטין מהקהילה הפוליטית. אבל בינתיים כשלב ביניים, וגם כאיזושהי אפשרות לתת לאותם אנשים
גישה לשירותי רווחה וגישה לשירותי בריאות, בלי קשר למעמד האזרחי שלהם, אנחנו עושים איזשהו מאמץ ללחוץ על השרים כדי שיקבלו ויחילו את החוקים האלה. יש לזה גם היגיון כלכלי, אבל בגלל שיש כאן דקה, אז אני לא ארחיב. מה? כבר לא כל כך דקה. אני לא ארחיב, אני בכל זאת... עוד משפט אחד, אני חושב שלפחות ברמה הציבורית יש לנו אחריות לשים יותר לחץ על המשרדים החברתיים. והפוקוס על משרד הבריאות ומשרד הרווחה יכול להיות משמעותי, בעיקר של השרים יש סמכות, ובעוד משרד הפנים תופס את עצמו כמין שומר הסף של מדינת ישראל, בעניינים של בריאות ורווחה זה קל יותר, אפילו ברמה הציבורית זה קל לעיכול, שאנחנו לא מדברים על, על אזרחות עכשיו, אנחנו מדברים על גישה לשירותי בריאות, ולא צריך תעודת זהות בשביל ללכת לקופת החולים, מספיק כרטיס קופת חולים לצורך העניין, המדינה עשתה את זה בעבר, למשל בעניין של ילדים חסרי מעמד או קורבנות סחר, קורבנות סחר אינן אזרחיות, הן עדיין, אם הן במקלט, הן הולכות ומקבלות שירותים מבתי חולים ומקופות חולים, אם אפשר אצל ילדים ואפשר אצל קורבנות סחר, אפשר גם אצל פלסטינים ופלסטיניות, ולא רק, אני חושב שבכלל התפיסה של תושבות חברתית יכולה לחול גם על קבוצות אחרות כמו פליטים ומבקשי מקלט ומאגרי עבודה ובכלל. בעולם כבר עשו את זה, יש מדינות שמפרידות בין מעמד לבין זכויות חברתיות, ודווקא בגלל הסיטואציה המאוד מורכבת כאן בישראל והדיון המאוד ספציפי כאן על... על האזרחות ועל אופי המדינה וכו', יכול להיות שזו נקודה או נתיב קצת לעקוף את כל המוקשים שאנחנו כל הזמן נתקלים בהם וללכת בכיוון מעט אחר. תודה רבה. אז קודם כל אני באמת מודה על הזדמנות להציג את העבודה של המקלטים שלנו, ונראה לי שנדרש ממני כל חיי להיכנס לנעליים הגדולות, לפני זה למנהלת שהייתה קודמתי בתפקיד, ואני הולכת להרצות על נושא של סחר בפני אנשים שעוסקים בזה הרבה שנים, ואני הצטרפתי רק למהלך הזה ולמאבק הזה לפני שנה וחצי. אז אני רוצה דווקא להתחיל מתודות, ותודה, הזדמנות נהדרת להודות לדפנה ולאורנה, שבתקופה הזאת ערכו אצלנו מחקר, וזאת הייתה הזדמנות נהדרת להסתכל במראה. טוב, אבל כמו כל דבר, אנחנו יודעים, נשים פה רובן, רובי ורני, סלחו לי, במראה יש דברים טובים ודברים שלא כל כך אוהבים, וזה בסדר, ככה צריך להיות. ואחד הדברים שאני אימצתי אותם קודם כל, וחלק מהדברים באמת אימצנו תוך כדי תנועה במחקר, וזה קודם כל דרך העבודה שלנו, ללמוד את הסוגיות ולאמץ את ההמלצות, להקשיב לארגונים, להקשיב לחוקרים, להקשיב לאנשי מקצוע. ואחד הדברים, שדבר ראשון שאימצתי, בשקף הראשון אתם רואים את הקורבנות ובכוונה השארתי את זה, כשלהבא אני כבר שיניתי את הסימנטיקה, ואני התחלתי להשתמש בסימנטיקה הזאת כשורדות סחר, כי זאת באמת המושג שאני ממליצה בשיח המקצועי שלנו בהחלט לאמץ ולקחת אותו לצומת ליבנו. ומכיוון שאני יודעת שאחרי זה אני הולכת לטפל, לקבל פתקים מעדה, כמה זמן נשאר לי, אז אני הולכת להודות כבר מראש לצוות הנפלא של המקלטים. יושבות כאן מנהלת המקלט, יושבת כאן עובדת סוציאלית, מדריכות מדהימות שעושות את העבודה, שכל זה לא היה נעשה אם הם לא היו בחזית. טוב, ולענייננו. אז קודם כל, דיברתי קצת על נושא של תפיסת העולם. אני הבאתי ציטוט שאני משתדלת להביא אותו, ומבחינתי הוא משקף, של חרוקי מורקמי, ומבחינתי הוא משקף איזושהי התלבטות שלנו כל הזמן. השאיפה שלי בסופו של דבר, לראות בכל שורד, בכל אישה, בכל גבר שמגיע למסגרות, משהו אישי, משהו, לתת לו את התשתית ולזהות אצלו את החזקות, לזהות אצלו את הדברים הפנימיים, משהו שהופכים את הבן אדם, את האישות, את האדם שנסחר, את האובייקט שהפך להיות, להשיב לו את היכולת להיות ולשוב לחיים עצמאיים, בין זה אם מדובר במדינת המקור, או בין זה אם באמת מדובר בהישארות בישראל. אז קודם כל, האם ייתכן סוף סוף שאדם אחד יגיע להבנה מלאה של אדם אחר? אנו יכולים להשקיע הרבה זמן ומאמץ כדי להכיר את האדם אחר, אבל בסופו של דבר, כמה נוכל להתקרב למהותו של אותו אדם? אנו משכנעים את עצמנו שאנו מכירים היטב את האדם האחר, אבל אם אנחנו באמת יודעים עליו משהו.
אז כן, אנחנו תמיד טועים אם אנחנו באמת יודעים, אם אנחנו בדרך הנכונה, אם אנחנו יודעים איפה אנחנו נמצאים, אבל הניסיון שלנו של 8 שנים מלמד כנראה שעשים משהו נכון ומשהו טוב ומשהו מקצועי, כי אני בהחלט לא יכולה לשבת פה מול עדה ולספר על כל הנושא של הקמת המקלט. אולי אני יכולה להשתמש ברמקול השני, זה יותר קל לי, כי עד שאני ענוע עם זה. זה עובד, כן, עכשיו זה עובד. אז המקלט כאמור קם בשנת 2004 בעקבות החלטת הממשלה כמסגרת טיפולית שיקומית לטווח ארוך לנשים. היום אנחנו היינו מטפלים כנשים קורבנות סחר לצורכי זנות או ניצול מיני, תלוי מי מעדיף איזה ניסוח, אבל פה אני מבינה שאני לא צריכה להתנצל על הניסוחים ולדבר בחופשי מהלב, עבדות ועבודות כפייה, כשחשוב לציין שאנחנו מסגרת וולונטרית. חשוב לציין שמודל של המקלט היא לא דורשת מאישה להיות עדה בתיק פלילי, למרות שהפנייה למקלט על ידי משטרה, כשמשטרה בוחנת הפנייה, ובטח יותר על זה תרחיב הדוברת השנייה טיפה יותר על נושא של תפוסה מלאה במקלט, זה 35 מקומות, כשלאחרונה ממש לפני שבועיים אנחנו פתחנו דירת המשך לנשים עם ילדים הראשונה, ויושבת גם פה עובדת סוציאלית שמפקחת על הדירות ועובדה מאוד קשה כדי להפעיל את הפרויקט, וזה לא דבר מובן מאליו. עד היום אנחנו טיפלנו ב-315 נשים, ואני יודעת שכבר היום נקלטו 2 נשים חדשות. כיום במקלט 29, וזה כבר בספירה, פלוס 4 ילדים מ-15 מדינות. עכשיו, אני ארחיב קצת יותר בהמשך על נושא של הטיפול. אז קודם כל, מה האוכלוסייה שנמצאת כרגע במקלט? דפנה, אמרתי, אני אימצתי כבר את ה... בחלק מהמצגות כבר הספקת לתקן. שורדות סחר לצורכי ניצול מיני, היום אנחנו מדברים עדיין בנשים רוסיה וקולומביה וסין. התופעה היא, כפי שאתם יודעים, עדיין מדינת מוצאי עדיין הופכת להיות לספקית לצערי של כוח עבודה ונשים שנסחרות. כשאנחנו מטפלים גם בסוגיה נוספת של שורדות סחר לצורכי ניצול מיני שנסחרה בין השנים הקודמות, אתם שמעתם בהרחבה את המצוקות שהופכות להיות מלנת חלקה של אישה שלא זוכה לקבל שירותי סיוע או לא מקבלת ונמצאת במערכת זוגית לא נורמטיבית או נמצאת פשוט נזנחת, ונשים שאנחנו מטפלות בהם הן עדיין נמצאות במקלט עם הילדים, במסגרת המקלט, סליחה, זה כבר בדירה, אבל במסגרת המקלט. יש לנו גם כמובן נשים שורדות סחר לצורכי עובדות. אני מדברת על נשים שהגיעו לכאן באשרות עבודה או אשרות תייר, וראיתי פה את עידית, אז בטח אנחנו מקו לעובד, אנחנו בהחלט נמצאים בקשר תמידי בחלק מהסוגיות אפילו שהם טיפלו בהם. מדובר על נשים שהגיעו ונוצלו על ידי מעסיקים, וניצול על ידי מעסיקים, אני בהחלט לא מתכוונת על ניצול מינורי שלא תשלום שכר, אלא ממש החפצה של הבן אדם, החזקה בתנאי עבדות וניצול ברוטלי. קורבנות עבדות, סוגיה של קורבנות עבדות זה מקרב מבקשי מקלט. המדינות מוצא, אריתריאה, אתיופיה, ניג'ר, גינאה ורואנדה, והמחנה משותף כמובן חלקן שעבירות נגדן נעברו מחוץ לגבולות ישראל. עכשיו, כשנערך מחקר אצלנו במסגרות אנחנו טיפלנו רק ב6 נשים מאפריקה, היום אנחנו רוב. במסגרת שלנו רוב נשים היום מבקשות מקלט, קורבנות סחר ממדינות אפריקה. נתונים קצת מספרים, אנחנו בהחלט הפכנו להיות מסגרת רב תרבותית, שלא תבינו לא נכון, מסגרת רב תרבותית גם היינו קודם כשטיפלנו בנשים מברית המועצות, ובתור מישהי שעבדה שנים עם המאגרים אני יודעת שיש הבדל בין נער או נערה מבוחרה או מקפקז או נערה מלטביה וליטא ואוקראינה, אבל בהחלט היום זה ריבוי צפות, זה המון בישולים, זה המון דברים שונים, סביב אוכל יש המון דיונים, כי אין מה לעשות, אוכל משקף תרבות, אני מצטטת נכון? מצוין. אז אוקראינה, אוזבקיסטן, מולדובה, קולומביה, ברזיל, ניג'ר, רואנדה, גינאה, אריתריאה, אתיופיה, פיליפינים ואודו. זה אנשים שאנחנו טיפלנו בהם רק השנה. נטשה, פספסתי איזושהי מדינה? לא? יופי. אז גיל הממוצע של נשים, גיל 30, כאשר הצעירות ביותר זה נשים מאפריקה. המבוגרות הן קורבנות עבדות, מאגרות, בדרך כלל זה גיל 40, כאשר מאגרות בהחלט ניכר שנשים הגיעו לכאן עם האשרות, או עם אשרות תייר או עם אשרות עבודה, כדי להתפרנס איזושהי תקופה, לשוב למדינת מקור, כי המשפחות שלהם ומדינות שלהם באמת הן נמצאות, מרכז החיים שלהם במדינות המוצא.
הרוב הנשים הן רווקות. כיום אנחנו מטפלים במסגרת שבעה ילדים. יש פער בין המספר, אם שמתם לב לפני זה. אני מתכוונת שבמסגרת כולל דירה, כאשר ילד של אחד הנשים הוא מאושפז כבר 10 חודשים, אפרופו קורבנות סחר וילדיהם, מושפע כבר 10 חודשים בגלל המחלה גנטית. שירותים שאנחנו נותנים במסגרת, אני אפרט בהמשך, בשקף הבא אני אפרט קצת יותר, כאשר כמובן מדובר על ליווי פסיכוסוציאלי, ליווי ותמיכה בהליכים משפטיים, הסיוע המשפטי ירחיבו על זה בהחלט, זה שני דברים נוספים, שירותי בריאות במימון של משרד הבריאות וטיפול בילדים מימון של המסגרות, שיקום תעסוקתי והשמה, פעילות העשרה וחזרה בטוחה. השירות פסיכוסוציאלי בעצם הוא מתחיל ברגע שכף רגלה של האישה דרכה אצלנו במקלט, ואף לפעמים לפני זה. ההסבר על המקלט היא בדרך כלל מקבלת מהנציג של סיוע משפטי שדואג להעברה שלה למקלט, או על ידי שוטר, שבדרך כלל זה כבר הוא באחראי על החלק הזה. כשהקליטה במקלט, כמובן אנחנו בפגישה הראשונה, אנחנו מעבירים כללים וחתימה של על ההסכם. מדובר על מקום, קהילה טיפולית, אבל עם הכללים. בהמשך אני אתייחס גם כמובן על הקשיים שנוצרים, הפגישות הן עובדות סוציאליות ואינטקים, אנחנו נעשים, נשתדלים לעשות את זה בשפת האם של אנשים, ויש לנו אישה, יש לנו מתורגמנית מדריכה שעובדת במשרה מאוד קשה, מתורגמנית לסטיגריניה, צוות שלנו דובר רוסית, חלקו וצוות הטיפולי בוודאי מדבר אנגלית, אנחנו מסתייעים הרבה באמי ומוקד סיוע כדי להסתייע במתנדבים שלהם, כדי שיבואו לסייע לנו בתרגום, וכמובן גם מזמינים שירותי תרגום חיצוניים. השירות הפסיכולוגי מתמקד בשלושה מישורים. דבר ראשון, כמובן זה טיפול אישי, סיוע לאישה, ליווי בכל התהליכים הרגשיים, ומי שמכיר את זה יודע טוב מאוד, למעט ההליכים הפליליים, יש גם הליכים של הזיהוי מול משרד הפנים, רישום, ואת הנושא של משרד הפנים שמענו הרבה פעמים, וזה גם חלק מזה, זה בהחלט, בהחלט גם בעיה שלנו. כאשר הליווי הזה הוא לא פשוט, בוודאי לאנשים שעברו טראומה ונמצאים במצב רגשי ונפשי לא יציב. אנחנו משתדלים לאנשים לשלב אותם בקהילה טיפולית, לסייע להם להשתלב, ואחד הסיבות, אנחנו מעבירים קבוצה יומית, שבעצם נועדה להוציא קצת פער, בעבר היא נקרא סברניה, היום התקנות היא כבר הפכה להיות מזמן למיטינג, אז אפרופו שינוי והתאמה של אותים, כל הזמן אנחנו מתעדכנים, ויש הרבה דברים שאנחנו לוקחים, אמרתי לכם, הרבה דברים שאנחנו מיישמים את זה תוך כדי תנועה. אז בוודאי וטיפוח קשרים עם בני קהילה וקהילות בארץ. אנחנו משתדלים ברגע שראשון שאישה מגיעה לסייע לה ליצור קשרים עם הבני משפחה או עם קשרים בקהילה. לא תמיד אפשר, לא תמיד זה אפשרי, לא תמיד נשים גם רוצות לעשות את זה, אבל זה בהחלט חלק מהמטרה, כמה שניתן לאפשר לה להיות בסביבה בטוחה ותומכת. כשיש כמובן טיפול פסיכולוגי ודברים נוספים. סיוע לאימהות, אימהות זה סוגיה נפרדת. בבקשה, זה גם אימהות בשלט רחוק, זה גם אימהות בשלט קצר, זה לפעמים את לא יודעת מה לעשות, ואנחנו בהחלט לא יודעים איך מתמודדים עם הילדים, ואנחנו לא יודעים מה התולדות, כמו שרן אמר קודם, אבל אנחנו משתדלים בהחלט אחריות על האימא, אבל בגלל שנשאר לי קצת זמן, אז אני כן רוצה לדבר על הקושי. הקושי הכי גדול הוא אצלנו זה נושא של השמה, תמיד התגענו בנושא של השמה. השמה זה לא רק יכולת של בן אדם לקבל משאבים רגשיים, משאבים כלליים חומריים, זה גם יכולת של הבן אדם לקום על הרגליים, להפוך להיות למישהו פעיל, למישהו שבאמת עושה משהו עם החיים שלו. ובמשרד הפנים מעניק לנשים קורבנות סחר, אשרת עבודה, כאשר ספציפית לאוכלוסייה של מבקשי מקלט, רוב הנשים שנמצאות אצלי במקלט הן כרגע בלי אשרה. זה משהו שלא מאפשר להם לעבוד. אנחנו בהחלט מוצאים כל מיני פתרונות ופרויקטים חברתיים אד הוק כדי לתת איזושהי תעסוקה, אבל זה בוודאי בוודאי לא תחליף למשהו מהותי עם הכנסה קבועה, שמשהו שמלמד בן אדם לשים כסף בצד ולתכנן את הקיים שלו לאבא, וזו הסוגיה הכי גדולה שלנו, שגם בבחינתנו יצרה איזושהי צוואר הבקבוק במקלט ולא מאפשרת תחלופה,
ואומנם אין זמן מקסימום ומינימום של נשים במקלט, אבל משך השהות שלהם לא מוגדרת מבחינתנו. מבחינתנו אישה יכולה להישאר בסיום כמה שהיא תצטרך, אמנם יש סיום של שנת שיקום, אבל בכל זאת זה נבחן על ידי צוות המקצועי, כאשר בהחלט היעדר התחלופה יוצר לנו איזושהי בעיה. ובוודאי נשים שצריכות להגיע למקלט ולא תמיד יכולות לקבל את הסיוע. ומגיע איזשהו שלב ואישה צריכה לשוב למדינת מקור, ואנחנו מסייעים לה בתהליך הזה דווקא עם המשרד הפנים, משומע בנושא של חזרה בטוחה מאוד מסייע לנו. או מסייעים לנו בהרבה דברים שלא תבינו אותי לא נכון, זה באמת איזשהו תהליך מאוד מובנה והוא לא פשוט ולא מורכב, ולאחרונה חזרה אישה לעודו אחרי שהות מאוד ארוכה בארץ, היא גם העידה נגד המעסיק עם סכום כסף מאוד נאה, ובאמת זאת באמת הייתה הצלחה מבחינתנו, נקווה רק שהיא לא תיפול קורבן פעם נוספת, אבל זאת בהחלט המטרה ו... סוגיה זהו, אני חושבת שאני עמדתי בלוח זמנים, נכון? אני יכולה עוד דקה לדבר, אבל אז זה בסדר, אז אנחנו נוותר על זה ו... אז לגבי השאלה של היכן התקנות, זה לא תקנות, זה בחוק, ואני מדבר על סעיפים 56א1ד לחוק ביטוח בריאות ממלכתי, וסעיף 378ב1 לחוק הביטוח הלאומי, אבל אפשר לפנות אליי ואני פשוט אשלח לכם מיילים. זה בכל מקרה רק להדגיש שכשפונים אל משרד הבריאות או הרווחה ומצטטים מתוך החוק, בדרך כלל התשובה של משרד הבריאות היא שהסמכות היא לא להכיל על יחיד אלא על קבוצה. אז אם אתם פונים, עדיף שכבר תדרשו עבור קבוצה. לגבי הגירוש או לגבי החשש של נשים פלסטיניות, במובן הזה אני רוצה לומר שיש הבדל מסוים, בניגוד לנשים חסרות מעמד אחרות, שאם הן יעצרו אז הן יעצרו על ידי משטרת ההגירה ויובלו נאמר למתקן מסורבים בנתב"ג וכולי, עם פלסטיניות אין את כל התהליך היפה הזה, עוצר ג'יפ של מג"ב, מעלה אותן על ג'יפ ומוריד אותן במחסום הקרוב. אנחנו הרבה פעמים לא נדע שהן נעצרו, לא נדע שהן עברו לגדה. אם הן מעזה, אז זה אומר שאם הן מועברות למחסום ארז הן לא יוכלו יותר כנראה להיכנס בחזרה לישראל, מהגדה עוד אפשר איכשהו לנסות לעבור, ולכן החשש הוא חשש אחר שהוא פחות ממשטרת ההגירה ובאמת יותר ממגב וממקומות אחרים, וזה, ותוך שעה אישה יכולה לצאת מהבית שלה בבוקר בעיר אחד ולהיות בצד השני של המחסום בלי שאף אחד מארגונים ידע ובלי שיעבור איזשהו הליך שבו היא גם תהיה במתקן המסורבים וכו'. השאלה האחרונה לגבי המרפאה של רופאים לזכויות אדם, טוב, זו קצת שאלת מיליון הדולר ואנחנו עסוקים בזה כל הזמן באיזשהו אופן, ויש מאבק מתמיד בארגון לגבי הכיוון העקרוני לעומת הכיוון ההומניטרי וכו'. אנחנו מפעילים מרפאה ביפו והמרפאה מספקת שירותים לכ-8,000 חסרי וחסרות מעמד בשנה. ההתלבטות הגדולה והתלבטות שלי, אני חושב שצריכה להיות התלבטות של כל אחד מארגוני זכויות האדם וארגוני הסיוע וכו', זה כמה אחריות אפשר לקחת ומתי לקיחת האחריות הזו הופכת להיות נוחה מספיק עבור המדינה כדי שהיא לא תעשה בעצם שום דבר בעצמה. והרבה פעמים אנחנו חוששים שככל שאנחנו מספקים יותר שירותים, המדינה אין לה שום תמריץ לפעול. וכארגון, בסופו של דבר, המטרה שלנו היא לא להרחיב את השירותים, להפך, אם יש לנו מטרה היא לסגור את המרפאה הפתוחה ולהעביר את השירותים לחלוטין לאחריות המדינה. אני יכול לומר שאנחנו ניהלנו שנים של מאבקים בעניינים שונים, אבל ההצלחה המרכזית שלנו בלהניע את משרד הבריאות לפעולה בשנת 2008 הייתה כשסגרנו את המרפאה כמחאה לשלושה חודשים. רק כשסגרנו, אפשר להגיש בגצים ועתירות ועשות תקשורת וכאלה, כשסגרנו את המרפאה כמחאה לשלושה חודשים והעמדנו לרשות המטופלים שלנו תחבורה לחדרי מיון בכל ערב, זה הדבר היחיד
שהניע את המדינה לקחת אחריות, אמנם זו הייתה אחריות קטנה, והם פתחו מרפאה בתחנה המרכזית. אני ער לקושי של מי שנמצא בדרום ובצפון, ולכן במקומות מסוימים, מכיוון שיש לנו מתנדבים גם ברחבי הארץ, והם לא תמיד מגיעים למרפאה, אז יש לנו קשר עם מתנדבים, ואפשר, אנחנו יכולים הרבה פעמים לפנות את האדם ישירות לרופא מתנדב או רופאה מתנדבת בצפון או בדרום. אני לא רואה את הארגון כרגע פותח עוד מרפאה, באמת זה עניין עקרוני. רק אתמול פגשתי נציג של משרד הבריאות ששוב כעס עליי על כך שדחינו הצעה כספית שלהם לקבל כסף ולפתוח מרפאות נוספות, והתשובה שלי בעניין הזה היא ברורה. זאת אומרת, מעבר לזה שאנחנו ארגון זכויות אדם וצריכים לשמור על איזה עצמאות ביכולת שלנו לבקר את המדינה, אם למשרד הבריאות יש כסף, שיתכבד ויעשה בעצמו. אני אסנת כהן ליפשיץ, אני עורכת דין במוקד סיוע לעובדים זרים. אני יושבת ראש הפאנל הקצר של עצמי, ומכיוון שאתם שרדתם את היום והגעתם עד עכשיו, אני מבטיחה לכן לדבר לכל היותר 15 דקות. אני רוצה קודם כל להגיד תודה לריטה שבאה עם הרעיון לכנס, ולדפנה שהסכימה להצטרף אלינו. אני גם חייבת לריטה התנצלות על זה שאני אשכנזייה. אני נורא מתנצלת, ריטה. ריטה הייתה מאוד מודאגת מזה שיש לנו יותר מדי דוברות אשכנזיות, אז גם אני נאלצת למפות אתגרים על אף שאני אשכנזייה, ואני מבטיחה לך שבפעם הבאה שנעבוד ביחד אנחנו נמצא דוברות יותר מגוונות. בסדר גמור, אני שמחה. אני, אם כבר תודות, אני מנצלת את ההזדמנות, כי באמת, וזה יהיה האתגר הראשון שאני אצביע עליו, אני מנצלת את ההזדמנות להגיד תודה, כי שיתוף הפעולה שיש לנו בתחום העיסוק שלנו, גם עם ארגונים אחרים וגם עם משרדי ממשלה, הוא לא מובן מאליו, וההשפעה שלו על העבודה היומיומית שלנו היא מדהימה. אז יושב פה רובי ממשטרת ישראל, שאם היו קצת חריקות בהתחלה, אנחנו יצאנו לדרך משותפת שבעיניי היא ממש מרגשת, ורחל גרשוני שאותי מלווה כבר שנים, ושושנה שטראוס שהסכימה לבוא, וסיגלית זוהר מהסיוע המשפטי, שעכשיו אני רואה, שומעת את קרן, אז אני מבינה שהיא לא איזה נר בודד באפלה, ושיש עוד נשמות גדולות כמוה בסיוע המשפטי, ובטח אחרים שלא הזכרתי, אבל אין ספק שזה מה שמאפשר את ההישגים הקטנים שיש לנו בדרך. אני רציתי לדבר, אני ממפה אתגרים, אני רוצה להגיד שבימים האחרונים כשאני עושה רשימה של כל האתגרים שעוד עומדים לפתחנו, די נכנסתי לדכדוך מפעם לפעם, ואז אמרתי שדפנה עשתה מאוד בחוכמה כשהיא נתנה את הכותרת מיפוי אתגרים להרצאה שלי, כי אני ממפה אתגרים, אני לא מסמנת בורות שאני עוד הולכת ליפול אליהם בהמשך הדרך, וזה איכשהו נותן כוחות. אז ויקה דיברה על אימהות, ועל זה שאימהות של מהגרות זה סוגיה בפני עצמה, ורק כשהתחלתי למפות את האתגרים, הבנתי שבכנס גם לזה לא ניתן מספיק מקום, ושוב זה בגלל המגבלה של הזמן ושל המקום. זה היה מאוד מעניין לשמוע את דוקטור הוכמן במושב הראשון, שהיא מדברת על זה שיש מדינות שמעודדות הגירה, כי נשים מהגרות נתפסות כפוטנציאל לידה. ואצלנו בישראל אני לא יכולה לחשוב על פוזיציה יותר מנוגדת לזה. אז החברה הישראלית אכן מקדשת פוריות, את פוריות האישה ואת מעשה ההולדה, וזה, אני חושבת, בא לידי ביטוי בצורה הברורה ביותר, בזכאות לטיפולי פוריות, בין אם את אישה נשואה ובין את אישה רווקה, אבל זה כמובן רק אם את התמזל מזלך ואת אישה יהודייה במדינת ישראל. הנשים הפלסטיניות נתפסות, הרצון שלהם להולדה נתפס כאיום דמוגרפי, ואצל הנשים, המהגרות, אני חושבת שלרבים אין ספק שהסיבה היא אחת והיחידה שהן מעוניינות להוליד במדינת ישראל, זה כדי לאחוז בידיהם את מה שנהוג לכנות בייבי ויזה. אז אני רוצה להביא, גם בגלל שהיה לנו מאוד חשוב להביא את הקול של הנשים עצמן, והכנו להביא רק את אולגה, אני רוצה לקרוא קטע קצר מנאום שנשאה מאגרת עבודה מהפיליפינים, שקוראים לה רקל, באחת ההפגנות נגד גירוש הילדים, והדברים שהיא נשאה שם נגעו לליבי בצורה בלתי רגילה, וגם אני חושבת איפשהו עשו ככה סדר בתוך
השלל של התפיסות הפופוליסטיות, ורציתי לשתף אתכם בזה. אז רקל אומרת, בורחתי בשני ילדים. הגעתי לישראל בפברואר 2000 ללא כל רצון או כוונה להתאהב, להתחתן ולהקים משפחה בישראל. רק רציתי לעבוד, לגמול טובה להוריי עבור כל ההקרבה שהם הקריבו למעני במהלך חייהם. אך דברים משתנים. היום מעבר להיותי בת ואחות לאחותי המנוחה, אני גם ראיה עם רצונות וחובות. אנחנו לא מתחתנים רק בשביל הכיף או כדי למצוא מישהו להזדקן איתו, אנחנו מתחתנים בשביל מטרה מרכזית אחת, כדי שנוכל להפוך להורים. כאשר הריתי לאחר 7 שנות שנות המתנה ארוכות, בעלי ואני היינו בטוחים שנשלח את ילדינו לפיליפינים, כדי שנוכל להמשיך ולעבוד באופן חוקי, עם ויזה. אך בפעם הראשונה שראיתי ואחזתי בבני, פשוט לא הייתי מסוגלת להיפרד ממנו. כל מה שרציתי היה להחזיק אותו בין זרועותיי, להיות בקרבתו ולהגן עליו. אני קוראת לזה אינסטינקטים של אימא, אחרים קוראים לזה טיפשות, וגרוע מזה, טעות חמורה. אבל אם להביא ילדים לעולם פה בישראל זו טעות, משום שאני רק עובדת זרה, אז זוהי הטעות שאני הכי גאה בה ולעולם לא אתחרט עליה. הילדים האלה, הטעויות האלה שעליהם אני מדברת, הם הילדים שלי, והילדים שלי משלימים את חיי. והם הסיבה מדוע כל יום אני מתעוררת והולכת לעבודה, למרות כל הבעיות. כי בדיוק כמוכם אני רוצה את הטוב ביותר עבור ילדיי. אז אני מניחה ששגוי להגיד שהילדים שלי הם המגן שלי, כי ככל שזה תלוי בי, הילדים שלי הם מתנות. אחד האתגרים המרכזיים העומדים בפנינו הם ההכרה שפתיחת השמיים והזמנה של מאגרות עבודה מחייבת את ישראל במקרים מסוימים להסדיר את מעמדן של אותן נשים גם לאחר שעבודתם הסתיימה וגם אם לא ילדו כאן ילדים, אלא רק השתקעו כאן במהלך שנות עבודתן. עודד דיבר על זה בהרצאה שלו בקשר לאישה שהוא ייצג, שעבדה כאן במשך 17 שנים ובעצם טיפלה במסירות אין קץ בזוג קשישים, וברגע שהקשישה נפטרה, אותה אישה איבדה את מעמדה. היא לא הקימה, היא הגיעה לכאן כאישה צעירה, היא לא הקימה משפחה, היא איבדה את הקשר שלה ואת הזיקה של הפיליפינים, ובכל זאת ברגע שהיא כבר לא הייתה עובדת, היא לא הייתה כלום. ולבסוף, כמו שעודד סיפר, בסוף ההליך המשפטי הוא נאלץ להיפרד ממנה, והיא נאלצה לחזור לפיליפינים, שמבחינתה זה היה לחזור לארץ זרה. המודל הזה של האפשרות להקנות מעמד למאגרת עבודה שהשתקעה במדינה שבה היא באה לעבוד, הוא מודל שמקובל במדינות כמו קנדה ושוויץ וניו זילנד ובכל מדינות האיחוד האירופאי, ולדעתי ההסדר הזה הוא כורך המציאות גם בישראל, אלא אם כן תעשה החלטה לסגור את שעריה בפני כניסה של מאגרות עבודה. אנחנו שושנה שטראוס דיברה על זה שמדינת ישראל לא מתכוונת לעשות החלטה כזאת, ועובדות הסיעוד ימשיכו ויגיעו לפה, ובגלל האופי המיוחד של עבודת הסיעוד והקשר החזק שנוצר בין מטופלים למטפלים, הם גם יישארו פה, יהיו ביניהם מי שישאר פה למשך שנים ארוכות, ולכן אנחנו לא נוכל להמשיך ולהשליך אותם בחזרה למדינות המוצא אחרי שהם יסיימו את עבודתם. אני חוזרת רגע לעניין של האימהות ולעניין של בייבי ויזה, ואני עוברת לנושא אחר שהוא אתגר שלפחות בעבודה שלי תופס מקום מאוד מרכזי. אני מדברת על מעצר של אימהות על ילדיהן. זה קורה רק החל ממרץ 2011. אנחנו במוקד סיוע לעובדים זרים, כשדיברנו כן יהיו מעצרים, לא יהיו מעצרים, כן נראה ילדים מאחורי סורג ובריח, לא נראה ילדים מאחורי סורג ובריח, לא האמנו שכל כך מהר, גם במקרים שהם בעינינו יותר קיצוניים, לא נוכל לעניין את התקשורת, שהציבור הישראלי כל כך מהר יהפוך להיות אדיש לעובדה שבנתב"ג, המקום שממנו אנחנו יוצאים לרכישות בדיוטי פרי ואחר כך לביקורים במדינות העולם, בנתב"ג נכלאות בתאים קטנים וסגורים, אימהות עם תינוקות ועם ילדים, ואנחנו מקבלים את זה כמו שאנחנו למדנו לקבל את זה בסערונים, באוהלים, שאימהות עם ילדים אחרי התלאות שהם עברו בדרך מאפריקה לכאן, קופאות מקור בלילה ומתות מחום במשך היום. בישיבה שהתקיימה לפני כמה שבועות בוועדה לביקורת המדינה בכנסת, אמר אמנון בן עמי, יושב ראש רשות ההגירה, חשוב היה לנו להבהיר שעצם העניין של ילדים קטנים לא מהווה תעודת ביטוח וחסינות להרחקה של שוהים בלתי חוקיים. לשם כך, ממרץ 2011 התחלנו להרחיק למעשה משפחות.
עד היום הורחקו מישראל כ-100 משפחות. הרוב המכריע של המשפחות האלה הן משפחות יחידניות. אנחנו מדברים על אימא עם ילד אחד או יותר מילד אחד שמגורשת מישראל. ההליך של הגירוש, למי שלא מכיר אותו, הוא הליך של גירוש מכאן, מעכשיו לעכשיו. שופט בית המשפט לעניינים מנהליים בפתח תקווה, שופט אברהם יעקב, קינה את זה הליך שבו האנשים מובלים כצון. אם מאגרות עבודה ללא ילדים נעצרות, מועברות לחולון, אחרי זה לגבעון, ובתהליך שהוא אמנם לא ארוך, מגורשות מישראל, אמהות עם ילדים, יכולות לצאת מהבית, להתקל בשוטר של משטרת ההגירה, הוא יאסוף אותם, הוא יאסוף את החפצים שלהם מהדירה, הוא יאסוף את הילד שלהם מהבייביסיטר כאילו הוא היה עוד תיק או עוד מזוודה, ומשם הם ילקחו באופן ישר למתקן המסורבים בנתב"ג. מתקן המסורבים בנתב"ג הוא מתקן היחיד, מתקן הכליאה היחיד במדינת ישראל, שמופעל על ידי משרד הפנים. רשות האוכלוסין הפקידה את עצמה, הסוהרים הם לא אנשים מקצועיים של שב"ס, אלא פקחי יחידת עוז, שניגוד האינטרסים אין צורך להכביר עליו מילים. היחידת עוז, האינטרס המרכזי שלה הוא להרחיק שוהים בלתי חוקיים מישראל, בוודאי אין לה שום עניין למצות את הזכויות של אותם מהגרות לפני שהן מגורשות מכאן, והדבר הזה בא לידי ביטוי בצורה הברורה ביותר באופן שבו אותם סוהרים, אנשי עוז, מתנהגים אל האימהות. אני כאימא יכולה להגיד שהמפגש עם אימהות במתקן המסורבים הוא קשה מנסו. זה פגיעה בבטן הרכה של כל מה שאנחנו רגילים, כל התפיסות שלנו לגבי אימהות. אני חושבת עליי כלואה בחדר, בתא, נעולה עם הילדים שלי, שלא יכולה להסביר להם למה יש חצר, אבל אני לא יכולה להוציא אותם לחצר, ולמה אסור להם לפתוח את הדלת. אני לא מדברת כאן על השיח שאני רגילה לדבר בו בדרך כלל, שזה השיח של זכויות הילד. אני מדברת פה על, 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 על הזכות של אותן נשים, של אותן אימהות, שרשות האוכלוסין תקבל החלטות לגביהן שהן סבירות ומידתיות, שהן פוגעניות לא במידה שעולה על הנדרש, ואין ספק שאם אני יוצאת בבוקר לעבודה ובדרך פוגש אותי פקח עוז, ובערב אני כבר עולה על טיסה, כי מהרגע שהגעתי למתקן המסורבים לא הפסיקו לשבת לי על הראש, וזה דברים שמגובים בתצהירים, לא של אמא אחת ולא של שתי אמהות, לא הפסיקו לשבת לי על הראש ולהגיד לי שאם אני לא חותמת על הסכמה לצאת מישראל באופן מיידי, אני מאמללת את ילדיי. כל הסבל שאני מעבירה אותם הם באחריותי הבלעדית. את רוצה לצאת מפה, הילדים שלך מסכנים ובוכים פה, הם לא מקבלים שירותים רפואיים פה, כל מה שאת צריכה לעשות זה לחתום פה. ואני חושבת שהקונפליקט הזה כאימא, שמצד אחד יכול להיות שיש לה זכויות שהיא רוצה למצות אותן, אם זה זכויות מול מעסיקים ואם זה זכויות מול אבי הילדים, שהרבה פעמים הוא נמצא בישראל, הרבה פעמים מדובר בזוגות מעורבים. האמא תגורש לפיליפינים והאב הטורקי לא יראה את ילדיו יותר, וחמור מזה ילדיו לא יראו אותו יותר. החובות הכלכליות, החובות האחרות שיש לו כלפי אותם ילדים, אף אחד לא יוכל לדרוש את מילויים. אני חושבת, ואנחנו הצענו את זה אין ספור פעמים לרשות ההגירה, שיש דרכים יותר מדתיות לבצע את ההרחקות האלה של אותן נשים, אם זה מחויב המציאות. אנחנו למשל ביקשנו שיעשו פיילוט, ביקשנו מהם, לא מזמן הגיע לידיעתנו אישה בחודש השישי להריונה, אם לתאומים, הוזמנה לעבוד בעבודת ניקיון, וכשהיא הגיעה, לא בפעם הראשונה, חיכו לה שם פקחי עוז שהובילו אותה לשם במרמה, היא הגיעה עם אחד התאומים, נעצרה באופן מיידי. אני פניתי למנהל אגף האכיפה ואני אמרתי לו, זאת ההזדמנות שלכם, תוציאו נגד צו הרחקה, אל תוציאו צו משמורת. החוק מאפשר לממונה ביקורת גבולות לא להוציא צו משמורת בהתקיים תנאים הומניטריים, שחררו אותה בערבות ובקשו ממנה לצאת מהארץ תוך חודש, תוך שלושה שבועות, תוך זמן שהוא סביר כדי לארגן את העזיבה שלה מישראל ואת ההגעה שלה למדינה, היא הייתה מאחת ממדינות אפריקה, תעשו באופן אוטומטי את התהליך הזה שאתם רגילים לעשות אותו. הוא אמר לי שבחודש השישי להיריון, מה שאמרה לי שחר מרופאים לזכויות אדם, כשביררתי רגע לפני, בחודש השישי להיריון אין מניעה רפואית לטוס, ולכן הוא לא רואה שום סיבה מדוע יש לעכב את גירושה של אותה גברת, ואני לא יודעת אם הוא אמר או לא אמר עם כל הצער שבדבר, אבל אכן הוא חשב שהתכלית של ההרחקה דורשת את המעצר שלה ואת הגירוש המיידי שלה, ועד כמה שאנחנו יודעים כך אכן קרה.
צריך לדמיין אישה כזאת עם שני תאומים, תינוקות תאומים, נמצאת בחודש השישי להיריון, עולה מעכשיו לעכשיו למטוס ונוחתת באפריקה. אני חושבת שזה אתגר מאוד משמעותי, אני חושבת שזה אתגר שדורש איזשהו מאבק משותף ואיזשהו ניסיון לשנות את התודעה ואת ההשלמה של הציבור, של הציבור בישראל. אני רוצה להתייחס בקצרה, אני, האמת שאיבדתי, אוקיי. אז אני רציתי כן לדבר, ואני אעשה את זה במהירות, כי אני רציתי לדבר על המקרים המורכבים, להסב את תשומת הלב למקרים המורכבים. ומה המקרים המורכבים? הגיעה אלינו אישה, שירית החייקין הפנתה אותה אליי, כשרק התחלתי לעבוד במוקד סיוע לעובדים זרים, ומספרת לי שהגיעה לישראל כעובדת סיעודית, והיא עבדה במשך שנים עבור קשישה, ולאחר שהיא נפטרה, עברה לעבוד אצל קשיש במושב בדרום הארץ. אבל כשהקשישה חלתה, הבן הגיע, הבן המבוגר, חזר למושב והחל להיות מעורב בניהול המשק החקלאי. ואותו בן גם נהג להטריד אותה, הטרדות שהלכו ותחפו, והיא תיארה איזה שהם מקרי אונס. לבסוף, כנראה שנוצרה ביניהם איזושהי מערכת יחסים שהיא הייתה מאוד מאוד אלימה, גם מבחינה מינית וגם מבחינה פיזית ונפשית, אבל היא כינתה אותו החבר שלי. היא סיפרה שהוא העביד אותה גם בבית של האבא, גם בבית שלה, וגם במשק החקלאי, עד ליום הלידה פחות או יותר, היא עבדה מהבוקר עד הלילה, הוא הפסיק לשלם לה שכר, כי היא הרי החברה שלו, הוא שילם לה משהו כמו 1,000 שקלים בחודש, היא לא קיבלה חופשות, אסור היה לה לצאת מהבית. אני חשבתי שמדובר במקרה קלאסי של החזקה בתנאי עבדות, ופניתי אל המשטרה. במשטרה נאמר לי שמדובר במקרה של אלימות במשפחה, ולכן אין מקום להעביר אותה למקלט, היא הזדקקה באופן מאוד מאוד דחוף, בגלל שהיא הרגישה שחייה מאוימים, היא הזדקקה לצאת מהבית. אני שוחחתי עם רחל אחרי המקרה הזה, והייתה לנו שיחה מאוד מאוד מעניינת על קו התפר הזה בין אישה, שרחל, מי שהיה בהרצאה של השמה, היא מנתה סממנים, סממנים של החזקה בתנאי עבדות. רוב הסממנים האלה התקיימו בה, אבל בנוסף, היא גם קיימה איזשהו קשר ברצונה או שלא ברצונה, עם מי שהיא קינתה אותו החבר שלי. אז הנועל של קורבנות סחר לא חל עליה, אבל גם נועל של אלימות, של נשים נפגעות אלימות של משרד הפנים לא חל עליה, כי אותו גבר מעולם לא טרח להינשא לה, וכמובן שהוא המשיך להסדיר את מעמדה ברישיון בית אחת עבור אבא שלו, כי כך היה יותר נוח. אלו הם שני תנאי סף שגם ראות וגם עודד הזכירו אותם, כדי להיכנס ולרכוש מעמד במסגרת נועל נשים מוכות. באותה תקופה גם היה את נועל אישה זרה בהיריון, היא הייתה אימא לתינוק מאותו גבר ישראלי, בוודאי שהיא לא יכלה להסדיר גם את מעמדה כעובדת סיעוד. אני לא יכולה להמשיך, אני רק, היה לי חשוב כן לדבר על אותם מקרים של נשים, שבעצם בגלל שמדיניות ההגירה של ישראל היא כמו סמיכת טלאים, היא מורכבת מפה נועל ושם נועל ושם רצון טוב, וכאן איזשהו מקרה הומניטרי, יש נשים שלפעמים הסיפור שלהם הוא הסיפור הקשה ביותר, הם יפלו בין הכיסאות. ואני חושבת שאחד האתגרים היא לגבש איזושהי מדיניות הגירה שתאפשר לאותן נשים שזקוקות יותר מכל למענה וסיוע. תודה רבה לכולם.